לא האמנתי שככה הוא יעשה לי. די, רונית, די, תנסי להירגע. אני הרוסה, אלחנן, איך יכולתי להאמין באיש הזה? איזו תמימה הייתי. טוב שגילית את זה עכשיו, תחשבי על זה ככה. בסך הכל שכחתי משהו בבית והייתי חייבת לחזור, אז אני פותחת את הדלת ורואה אותו על הספה שלי, אוכל קוטג'. איך הוא עשה דבר כזה? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. התוכנית שעומדת על זכות הציבור לדעת, ואם אין ברירה, גם קופצת עליה ממש חזק. ונפתח בכמה ידיעות. רשת הטלוויזיה אל ערבי דיווחה כי שליח טורקי הגיע לדמשק כדי להזהיר את אסד ולדרוש ממנו להדיח את אחיו מאהר אסד מתפקידו בצבא סוריה. עד עתה לא דיווחה אף רשת על שובו של השליח הטורקי. כשליש מהמורים למתמטיקה בבתי הספר היסודיים שהשתתפו בקורס נכשלו במבחן המסכם. ממשרד החינוך נמסר, מדובר כנראה בטעות. אחרי הכל את הציונים חישב מורה למתמטיקה. מערכת הארץ החלה לשבח במאמריה את המיליונר לאוניד נבזדין שרכש 20% ממניותיה הזאת למרות שבעבר נהגה לתקוף אותו. מרשת שוקן נמסר זאת לא צביעות, כמו כל ארגון המזוהה עם השמאל, יש לנו אידיאולוגיה ברורה. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, האחד והיחיד, העיתונאי הכי מפחיד, הכי גדול, הכי מוכשר, שלהיות כמוהו אי אפשר, תום פרידמן. תודה. תודה, תנקי. תנקי, תודה. תודה. מאור פרידמן, כבוד גדול לארח אותך כאן שוב. אני יודע, אבל נשארתי צנוע בעצם בימים אלה. הוצאתי ספר לצניעות שלי. להשיג בחנויות הספרים. ברשותך ניתן מעט רקע לצופנו. תום פרידמן הוא עיתונאי בכיר בניו יורק טיימס. העיתונאי הכי חשוב בעולם. אוקיי, והוא נוהג במאמריו לתקוף את ישראל. מתוך אהבה. ולכנות את מנהיגיה בכינויי גנאי כמו משוגעים ונרקומנים. מתוך אהבה. בעבר הוא היה הראשון להוציא לאור את התוכנית הסעודית, וכעת הציע לחזור לתוכנית החלוקה של האום משנת 1947. יואו, כמה אהבה. כמה אהבה יש באיש הזה, זה מדהים. מר פרידמן. למה אתה ישר תוקף אותו? ישר מר פרידמן. לסן, אני מבין מאיפה נובעת הטעות שלו. הוא חושב שרק בגלל שאני תמיד נגד ישראל, זה אומר שאני נגד ישראל. כל כך שטחי. אני בעצם נלחם על זכויותיכם, you know. אני מאמין שיש לכם זכות לסגת, זכות לוותר, זכות לעשות מה שערבים רוצים, ואתם חייבים לעמוד על כך, אוקיי? אתה רואה? יהודי ציוני בכל נפשו. אבל מספיק לדבר על עצמי, בוא נדבר קצת עליי. למשל על המשפט המצוין במאמרי האחרון. אתם יודעים מה אפשר לעשות מלימונים? לימונדה. וואו, זה היה חריף. אני כבר כמה ימים מכין גם עוד משפט. אני אחשוף אותו כאן עכשיו בשידור חי. מוכנים? אני מקווה שנעמוד בזה. אם אין שלום, צריך להביא אותו. זה לא משפט, זה מוצרט. תודה. Thank you. כך גם אומרת האהבה שלי. אשתך? Who? לא, לא. האהבה שלי. I'm just too good to be true. Can't take my eyes off of you. I have such wisdom to share with all you natives down there. I'll teach you where you are wrong with my mustache and my tongue. I don't know how you survived before Tom Friedman arrived. My inspiration is on witty sentence is born. Oh, it's like music and art. So here's some samples to start. Listen to this. You're like a baby who cries. Here's another one. We should stop your crack supplies. A good one. And BB thrives like he's high. Your breast cheers. Tom is the guy. Oh yes. I love me baby. Yes, I'm the Tuchus Lager of your
I am the Jew that always will remain there. That's that liberal's love. I love me, baby, and for as long as you will quote me, baby, I will pretend to love you too. Yes, I'll pretend as if I love you. Yes, I am Israel's friend. Oh yes, like my great Saudi plan. Where else will anyone mind about my bull but your kind? Oh, I am too good as you see. Can't take my eyes off of me. My love is deep and so true. Wish I could marry me too. I'm the Tuchelslager of your neighbors. I am the Jew that always will remain the pet that liberals love. I love me, baby, and for as long as you will quote me, baby, I will pretend to love you too. Yes, I'll pretend as if I love you. Tom, there's something I wanted to tell you for a long time now. Tom, will you marry me? Cause I am too good to be true. Cause I am too good to be true. Yes, I am too good to be true. שמורות הטבע והגנים הוזעקו לכלא נפחה לאחר של המתקן הביטחוני חדר נחש. לאחר חיפוש, הנחש נמצא דקור בגבו במקלחת. אפל אישרה את אפליקציית אינטיפאדה 3 למרות תוכן אנטי-ישראלי הקורא להילחם במדינת ישראל. מנכ"ל אפל סטיב ג'ובס אמר, אני מופתע מזעמה של ישראל, הרי לא אני מפעיל את האפליקציה שנותנת מדי יום במה לדובר החמאס רבחי רנטיסי. הישראלי אילן גרפל נעצר במצרים בחשד לריגול. שלום לשר המצרי לענייני קונספירציות, מר חליל מג'נון. ערב נעים. מר מג'נון, איך הגעתם למסקנה שאילן גרפל הוא מרגל? איך? יש לנו הוכחה חותכת. תסתכלו. זו רק תמונה שלו. בסדר, אבל שימו לב עכשיו. טום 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 טננאי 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 טננאי. מה אתה עושה? אתם לא שומעים? זה מוזיקה של מרגל. צריך הוכחה יותר טובה מזה. אני חושבת שזאת לא הוכחה משפטית. אצלנו כן. אבל העם המצרי הוא עם הוגן, ולכן בצענו הצלבת מידע. איך? עם הקריש ששלחתם לאכול תיירות. תסתכלו, בתמונה שלו יש אותה מוזיקה. טום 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 טננאי טננאי. מה זה קשור לאילן גרפל? למה אתם מפריעים לי באמצע האפקטים? כי זה נושא אחר. לא אחר. הקריש נשבר בחקירה והודע. שאילן גרפל שותף שלו. אבל מר מג'נון, אתה יודע שאילן הוא בכלל... הוא מה? הוא, איך נגדיר את זה, הוא לא אחד כזה שיבוא לרגל. למה? כי הוא אחד כזה שבאופיו, איך אני אסביר את זה, הוא בעד ידידות, בעד הבנה, נגד מלחמות, בעד עצים וקרחונים. הוא הומו. לא, שמאלני. וואלה, לא ידעתי. זה משנה את התמונה לגמרי. עכשיו נשחרר אותו, כי אנחנו מתרגשים את זה שהשמאלנים בעדנו ואנחנו אוהבים אותם. באמת? נראה לך. אני חייב לספר על זה לנשיא. רגע, מי הנשיא שלנו? זה לא פייר, אילן גרפל הוא ידיד שלכם. ידיד שלכם? איך אתם קוראים לאחד שמפגין איתכם ומצטלם עם דגל מצרים בכיכר התחריר? אהבל. אבל לא מרגל. מר מג'נון, אתם סתם פרנואידים ומעודדים שנאה לישראל. ואתם לא מעודדים שנאה לערבים, אה? רק עכשיו נתתם צלה שלי למגבניק שירה בערבי. סליחה, הוא ראה תנועה חשודה וזיהה אויב. זה לא יכול להיות. למה? ממתי ישראלים מזהים אויב? דודודוי, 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 דודום, טום, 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 טום.
נסיים בידיעה משמחת. זוכת העונה החמישית של הישרדות, עירית רחמים, שזכתה במיליון שקלים, הודיעה שהיא שוקלת כניסה לחיים הפוליטיים. מהכנסת נמסר החלטה מעולה של עירית, בעיקר אחרי 3 חודשים, בהם הציגה פנים מזויפות, תכמנה את כולם, ובסוף קיבלה את הכסף. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו פנים. עיתונות אמיציה. יוקרתי. הטקסטורה יעני. Ha ha ha!